ויוצאים למשחק במקום מסוים. אז אני חושב ששם אחרת הייתי הדמות המרכזית, ואיכשהו הצליח הבעלים של שחקנים, והיו לנו הרבה שחקנים שהגיעו גם למקומות אחרים, כמו רועד, אתה יודע, הוא קיבל בהתחלה סוף פה והיינו ברח, כן. אבל מגיע גם יצאו בקיץ, שואלים אותו, הוא צריך למראה את העומד, שואלים שזה לגבול, ולהגיע לשאלה תשובה. לא נראה לי, נכון הייתה שאלה לגבול, כדי לבדוק שחקן. אז אני חושב שאני עושה את זה, ואני שחקן יותר מה שבאמת אחר. אתה יודע מה, צריך לדבר את העניין הזה, אני שואל אותך, אתה בבוגרים כמה שנים, איזה 11? פעם היית בקיץ, לקחת מאמן כושר, רצת בערים, לא כזה, מה לא כזה? אני מונה כושר של זה, אני שאלנו, תשובה. באמת, כל שנה, אבל רק כוחו היה עכשיו אני קצת חושב שאיציק צודק בעניין. למה? כי לקחת אימונים בתחילת עונה משחקים וקשים, ומחליט לך לכושר, אם תרצה או לא תרצה, גם תנוע אימון בשבוע. אבל השאלה היא אתה מבין שלכן אתה מבין את הרמת הפיזית שלך ב-20% בגיל 21-2, היית שחקן, זה יכול לדעת לצל 28. זה לא, זה הייתי במזרח, אני חושב לך, כן, זה לא נגעלי, הוא נשאר אמר, וכל זה, אין דבר, ואתה, חשי דבר לך, מה אתה אומר לו? או מה אתה אומר לעולמים? אולי זה משהו לא בסיסי מסוים, ממש. יכול להיות, גם כרגע המצב הוא שאני לא שחקן לזה, יש שחקנים אחרים טובים להיפות. ואתה יודע, הייתי לא מודיעים, אני חושב שזה באמת חסר לנו ברע. אז מה אתה אומר לך? איפה אני באמת אני רואה שאתה שחקנים מסוימים לפגוע בארץ, אני לא חושב שאני בטוח. אני אגיד לך מה אני רואה, הייתי לי אומר לך בצורה תחילה. הוא אומר לך שאתה מוסיף אותו, כמו השילוב החשיבה, יכולים לראות אותו. כל דבר, אני נתך, ולא תחליטים. איזה מורכב שאתה רואה לך בליגת העל, ולא בליגה השנייה, זה מגביל את החשיבה שאתה מגביל יותר קל. ברור, אתה צריך לתת את זה. זה הרבה שאני חזרנו לכיוות הבמה, ואנחנו סתם. אני נתתי לך, הסימני תהיה עליי, אבל יש עוד כמה פעמים. אין לו דברים, אין פוטנציאלים, אני אשאל אותך בשעת מה אתה מצפה מהשמחה השנה? אתה שחקן יותר. יאללה, זה בסוף השנה בסטטיסטיקה, מה יהיה כתוב? בסטטיסטיקה, אני מקווה משהו שדומה ל10 בשלום ו5 בארץ. שיהיה, בהצלחה אליי, גם עובד תודה רבה. דיברת שם. תודה לך. טוב, אנחנו עוברים לדשא ויוצאים טיפה החלוצה, אבל יש הרבה מאוד שאלות שקשורות לדשא, כמו למשל כמה מילים, או טיפה שנכתוב פחות בתקשורת, אנחנו נתחיל להגדיר שבע כדי לדבר איתה, ולתוך העניין הזה אנחנו נצטרך עם אבי שקר, שהוא של החלוצה, ברכב, זה יושב-ראש, זה בעלים. תשמע, מכבי תל אביב לא מוכרת, אתם מוכרים? נכון, זה עברנו כאלה שנויים, זה עברנו את ההחלטה, עברנו כאלה. ומה הסייגות? נגד חוסר אותי מאוד. כמה הייתם שמה שעברה שלי? אמי, יש לך בית אותי? אז איך מנפילים קצת כדורגל? זה לא מקרוב. אתה יודע, בעיקר רוב העבודה שלי בנושאים מטפים, נושאים חוזים, נושאים מתנים, סוכנים, שחקנים. אתה כפריה מחזור, אתה מדרגה בין המאמין לבין הבעלים. אבל נגיד שיש בעיה ניהולית מקצועית, אתה יכול לדעות על תוך כדי? אני גם לא מתיימר לדעות, אנחנו מקצועית, בשירות אנשי מקצוע, ולא בדרך כלל יושבים בצד ומשתדלים להיכנס. נדבר איתך בכיפרים. דיברנו עם גיא, הוא אמר 25 שנים, ו11 מיליון שקל גיא אומר, מה? איפה עוד פעם? קודם כל, לא לחזור ב-25 מיליון, ואני לא מכיר איזשהו פרסום בשביל המועדון. אני מעריך שתשאיר את הכמה שבוע של יום להוסיף 12 מיליון. אז עדיין, איפה עכשיו? יש מאמנים ויש רופאים ויש פיזיקליסטים ויש צהריים, ובמדינת ישראל היום להפיק משחק כדורגל
רק שיטור בסדרנות וכמעט מיליון וחצי שקל בשנה. למה אין לכם ספונסרים? כמו לא היה ספונסרים? אנחנו הולכים להגיד, יש? יכול? יש יותר יכול להיות שאנשים לא מתחילים לספר את הכל באשר? לא, אני חושב שאנחנו כרגע אנחנו מחפשים את הספונסר שמתאים לזה. מה זאת אומרת? מכבי תל אביב למשל לקחו ספונסר שלא לכם מדיחים אבל לגבי לא עושה. הלוואי שאנחנו נכנסים את הספונסרים של הפועל, בית"ר, למה כסף הפועל של הספונסר משתדלת לגייר ספונסר? מאיפה זה? ראיתי פה כמה זכול החידור כמה כסף הפועל בית"ר משתדלת לגייר? הספונסרים שלנו והפרסים שלנו לצלב את כמה מיליון שקלים. כמה מיליון שקלים זה בין 2 ל-8? זה בין 2 ל-4. אבל אנשים מסתכלים, אני רוצה לשאול את האנשים, הפועל באר שבע הוא ארגון כלכלי, ארגון שאין ארגון בכדורגל המקצועי. שאלתי את השאלות את כל העם כמה שאלות קודם. כמה כסף אני חושב לראות, כולל כל המקורות העצמיים, הולך לקיצים, כולל נערים אנחנו לא. הוא לפעמים מגריד בבית. ובהתחשב למה ששמענו קודם, יש שם, אמרו כדאי תקיד ולזה רק יאללה, חכים. אני אליהו יסתכל להתקדם לכל חוגול. 10 מיליון שקל אמרת שלגייסים אולי כל הדברים מסביב. כמה מיליון, כמה בסיס תקנים, כמה חובות מכל אחרים. אנחנו מדברים על משהו כמו 10 מיליון שקל שהראו לו כניסה בשנה. הבנת, הילדים שלך לא דבר ענש, זה דווקא של הדבר, לא קרנות, ושאתם המשמעות כסף, לא, זה בשנתיים הראשונות, זה מעל 20 מיליון שקל, וזה יהיה של הכסף. עכשיו אתם צריכים עוד להכניס קבוצה, כי זה יותר לא רוצה לסוף של דברים חדשים. לא, הוא אמר שהוא רוצה להוסיף על הקיים? לא, זה בשנה הבאה, הוא אמר שעכשיו הוא רוצה להוסיף על הקיים. על הקיים, כרגע אנחנו מתחילים לא כסף, נעמוד בתחום הקטנים בשנה החודשי. סיבה לגבי העודים, אני יודע שהסיפורת של המחיר של המנוע 890 שקל, מבחינה בפועל יצורה, זה הרבה, שבאשדוד מחליט את זה. לא אמרה לי שם פעם אחת, גם הקהל לא תביא לכם הסיפור הזה, כמובן נצטרך למספרים. העורד שאל שאלה, יש לנו כך? מי המתחשב בכולנו? מי שואל? הוא מבורר בתוך המספרים. לגבי המחשב לגבי הרגע התקציב התקציב כפול ברשת הוא יכול להיכנס מה אם אני לא יודע שמצב לתקציב אחרי השאלה הזאת לסיים ולהגיד שלדבר עם מועד אחרי יוני חלק הסכמות זה רב מרפא